שלום לכם מכלכליסט TV. שתי עתירות בפרופיל גבוה הוגשו השבוע לבגץ, אחת נגד שחרור מחבלים תמורת גלעד שליט, ובעוד הדיון בעתירה הזו נמשך, הגישו שבעה רופאים מתמחים, עתירה נגד בית הדין לעבודה, שמחייב אותם לא להתפטר ולהמשיך לעבוד לפי צו. שלום משה גורלי, הפרשן המשפטי של כלכליסט. שלום עוזי. בוא נתחיל בדרמה של גלעד שליט. האם ההחלטה של בגץ צפויה מראש? תראה, בספורט מדברים על משחק מכור. זה קצת מוזיל את המערכת המשפטית לדבר על משחקים מכורים, אבל בהחלט זה משפט עם תוצאה ידועה מראש. התוצאה ידועה מראש מפני שהעתירה לא מתבססת עלילה משפטית חוקית שמראה למה הממשלה חרגה מסמכותה. ההחלטה הצפויה נשענת על תקדימים קודמים של בית המשפט באותו עניין עצמו. פשוט השופטים יכולים לקחת ולעשות copy and paste מהחלטות קודמות ולהביא את הנימוקים משם. ההחלטה אפילו לא מצביעה על פגמים פרוצדורליים שיכולים להיות עילה להתערבות, אבל מאחורי הכל או מתחת לכל הנימוקים האלה יש הפרדת רשויות. העניין הזה של החלפת שבועים או המסע ומתן המדיני והביטחוני שהתנהל לקראת החלפת שבועים בסמכות בלעדית של הממשלה, זה בגרעין הקשה של הפעלת סמכויות הממשלה, זה באותם מקומות שאף בית משפט באף מקום בעולם לא מתערב בהם. האם בתקופת כהונתו של אהרון ברק כנשיא בית המשפט העליון היה ניתן לצפות לתוצאה אחרת? בתקופת נשיאותו של ברק היו עתירות דומות ובית המשפט לא התערב. נכון ש ברק רשם על שמו את האקטיביזם, את הנכונות של בית המשפט באמת לדון בכל דבר ולא לסלק אותו על הסף. כי תראה, גם את העתירה הנוכחית, בית המשפט יכול היה לסלק על הסף ולא לקיים דיון בה. אבל מתוך כבוד למשפחות השכולות, מתוך כבוד לעניין הציבורי הרב, מתוך כבוד לכך שבהליך הדמוקרטי, מהלך כל כך שנוי במחלוקת, צריך להביא אותו לבית המשפט, אז בית המשפט מאפשר את קיום הדיון, אבל באמת יש פה קיום דיון לצורך הוצאת כיתור, או לצורך הצבת השאלות זה מול זה, והכרעה בהם, ובית המשפט אולי ינצל את זה כדי להגיד לכולם, עד כאן, אני לא מתערב בדברים האלה. יש דרך כלשהי לחשק את הממשלה מלעשות עסקאות דומות, אם במקרה שיהיו לנו חטיפות בעתיד? תראה, לחשק את הממשלה זה תפקיד של הכנסת על ידי חוק ולא של בית המשפט. זאת אומרת, בית המשפט, כשהוא מחשק את הממשלה, הוא מחשק אותו ברגע שהיא חרגה מסמכותה או שהיא פעלה לא לפי הדין. עכשיו, על הפרק יש המלצות של ועדה בראשות הנשיא שמגר, הנשיא בדימוס שמגר, עם אסא כשר בתוכה, שעובדת על סוג של המלצות או סוג של נוהלים שיקבעו איזשהו תעריף מסוים או איזשהו עמת מידה לחילופי שבועים, אחד מול אחד, אחד מול שתיים, אני לא יודע בדיוק, ההמלצות עצמם לא ידועות והם פרסמו רק בתום עניין של שליט. אבל גם ברגע שיש את ההמלצות האלה, הממשלה יכולה להחליט לפעול לפיהם, ויכולה לחוקק, להעביר אותם בחוק. אני חושב שלא יהיה חכם לחוקק אותם, כי אף ממשלה שפויה לא רוצה לכבול את עצמה, ואם הממשלה תפעל לפיהם כהמלצות מנחות, אז זה יכול לקדם את העניין. בואו נגיע לעניין המתמחים, מה סיכוי העתירה שלהם? להבדיל מהעתירה הקודמת, כאן יש בסיס משפטי חזק, שנשען על הפרת חופש העיסוק, על עבדות כביכול, ששולחים את המתמחים לעבוד תחת צווים, זה נשען על תקדימים קודמים שבהם בגץ התערב בסוגיות דומות של בית המשפט, זה נשען על דרך חוסר טיעון, אבל להבדיל, יש בסיס, אבל הסיכויים הם לא גדולים. האם אתה רואה כאן בעצם שינוי בהלך הרוח של בית הדין לעבודה שקופה כאלה החלטות על ציבור העובדים? תראה, יש משפט שבד קייס מייד בד לו. זאת אומרת, המקרה הוא כל כך יוצא דופן, כל כך קיצוני, שהפסיקה שם היא לא טובה, ההתמודדות המשפטית היא כנראה נכשלה בעניין הזה, וצריך לקוות שדרכים אחרות יפתרו את הבעיה הזאת. תודה רבה לכם שגורלי, ותודה רבה גם לכם שהייתם איתנו להתראות מכלכליסט TV.